לא, לא, לא. לא? לא. שוב. אחד, שתיים. אוקיי? כאן. כל. אוקיי? אני כל הדרך מלווה. כאן הוא שלי. אוקיי? ברגע שהזרוע שלו לא עובד על המפרק של כף היד, היא עובד על זרוע מפרק המרפק ומפרק הכתף. אוקיי? ואני בעצם משנה לו את התנועה ומנסה לתפוס אותה בחזרה של אגרוף. כלומר, אותה כף חוזר יחד איתי. אוקיי? אוקיי? רק פה. רק פה. בסך הכל אני עובד על מפרק אחד כאן כדי לגרום נזק למפרק אחר. בסדר? לא, ממש. תהיה בסדר. הכל יהיה. לאט. צד שני. אחד, יד שלו חוזרת. כאן. כמה שמרפק יהיה גבוה יותר, יותר טוב. אוקיי? אתם רואים מה קורה איתו? זה כזו שרק בעזרת היד. אוקיי? סוף קודם זה קצת, כן. אחרי